בשעה האחרונה אנחנו תוקפים באופן רחב בדרום לבנון בעקבות זיהוי היערכות חיזבאללה לבצע ירי לעבר שטח מדינת ישראל. עשרות מטוסי חיל האוויר תוקפים כעת מטרות טרור ומשגרים להסרת איום לעבר אזרחי מדינת ישראל. אנחנו תוקפים בשיטתיות, גורעים עוד ועוד מיכולות השיגור של חיזבאללה, מחסלים מפקדים ומחבלים, וכך עשינו גם במהלך היום. הצפוני נותן מענה לכל האירועים שמתפתחים, ולצערי הרב מאתמול בערב חווינו ואנחנו חווים עדיין חוויות של נפילות טילים בזירות שונות במחוז. אנחנו המגיבים הראשונים לכל זירה וזירה שמעל ראשנו, והמשימתנו זה הצלת חיים.